להם את השכל על בנות, משחק אותה פושע עם קבוצה של גרופיות. החיים שלך בזבל וזה לא בגלל עדן, זה בגלל שאתה פותח טיים ושמוסך כמו שט, מגרד מה שנשאר אבל לא נשאר כלום. תחזית השם שלך לתומר ותצא מהטמטום. כמה שאתה עבריין אתה לא מחפש צרות, אחרי שתשמע את הדיס הזה אתה תפקד שעות כי היא אוהבת דאון, כנראה שלך אין לך שקל בכיסים, מחכה שתיפול לך שן, לא נושם, זורק את המילים, נותן לכם דיס, לצד שמאל, לצד ימין. אם אתה חושב שאתה ראפר, תפתח את העיניים ולך דבר עם זאת עם המשקפיים. תצא מרמלה ואולי תראה עולם, כי מעריצים שלך הלכו אתה כבר נעלם. ויש כמה שיגידו של השיר הזה אין משמעות, אבל לי זה לא אכפת כי העברתי את המהות.